ברגע שנוצרה ריאקציה כימית מאוד קשה בתוך השערה, החומר כבר לא אורגני. ההחלקה האורגנית זה שלב מתקדם יותר. זאת אומרת, בהחלקת קרטין אני עובד ישירות על החומר, ואז יש לי עדים מסוכנים, פורמלין וכו'. ואורגנית, אני בעצם חופף אותה עם שמפו מיוחד, שמפו שמכיל חומצת דקל, זה השמפו ברמת העיקרון. הוא לא שמפו פיוריפיינג רגיל, הוא שמפו פיוריפיינג אקסטרה, זה מסיר. זה סוג של מסיר החלקה. שמפו רגיל, אפילו אם אני אשתמש בשמפו רגיל, הוא לא יסיר את ההחלקה. מה שעושים בארץ, זה שאוספים עם מים בין 20 ל-80%. הלקוחה, הספרית אומרת לה, תקשיבי, אני שוטפת 80%. מה, יש לך מד שאת יודעת שאת שוטפת 80%? מעבר לזה, כשאני עובד על חומצה, ישירות על חומצה, עם מחליק, המחליק הוא על 240 מעלות, 250 מעלות במקרה הגרוע, החומצה בעצם, ה-pH שלה יורד למטה, ברגע שאתה מפעיל עליה חום, היא יורדת למטה. זאת אומרת שנוצרה ריאקציה כימית בתוך השערה. ברגע שנוצרה ריאקציה כימית מאוד קשה בתוך השערה, החומר כבר לא אורגני. זאת אומרת, אנחנו פגענו בשיער. בהחלקה אורגנית אמיתית, אנחנו בעצם חודרים לשיער, מרחיבים ומחלישים את גשרה הגופרית, ואז מנקים את השערה מהחומר, ועובדים עם מחליק. אין ריאקציה כימית.